כשהייתי בן 15, הצטרפתי לפנימייה במחמורת. קיבלתי מדים יפים של חיל הים, מדים לבנים לטקסים. כל בוקר עמדנו על רחבת המסדרים והנפנו את דגל ישראל. הדרך לשירות משמעותי הייתה סלולה ובטוחה. אבל מה זה סדיר וקבע? ברוכים הבאים למילואים. אימונים, תעסוקה מבצעית, צוק איתן, עוד אימונים, עוד תעסוקה מבצעית. בואו נרוץ מהר לשנה האחרונה. ממשלת ישראל התחייבה למספר הסכמים, ביניהם ההסכם בין נתניהו לחרדים. ההתחייבות של הליכוד אלינו, שלא יבוא שום דבר אחר, יבוא חוק הגיוס, ויש לי חתימה פה בכיס של מזכיר הממשלה. תקופת החגים, ממש לפני מושב החורף, כולם כבר היו מוכנים לקראת העברת החוק. מיד אחרי סוכות, תזכיר החוק יפורסם, והדבר הזה יפורסם. ואז הגיעה השבת הארורה. חדירת מחבלים במקביל לכמה מקומות. מהר מאוד הבנו שאנחנו באירוע משנה מציאות. ארזנו תיקים ואפנו ליחידות. מאות אלפי מילואימניקים ומילואימניקיות אמרו יפה שלום לחיים ולמשפחות שלהם, ועזבו הכל כדי להגן על הבית. עכשיו, 5 חודשים אחרי, כשאנחנו עדיין מנסים להתאפס על החיים שלנו וחלקנו עדיין במילואים, ממשלת ישראל העבירה את המתווה החדש לחוק המילואים. שירות סדיר לגברים יעלה חזרה ל3 שנים. גיל הפטור עולה ל-46. קצינים השתחררו רק בגיל 50. והנה השיא, הגדלת מכסת ימי המילואים. אז אני רק שאלה, איך מנהלים חיים כשאני כל שנה 3 חודשים במילואים? מי יעסיק אותי? אם אני עצמאי, איזה עסק אני יכול לנהל? סטודנטים, איך תעמדו במחויבויות שלכם? ואתם שיש לכם ילדים, רוצים לדבר על המחיר בחיי המשפחה? את המחירים האלה משלמים רק אלה שנושאים בנטל הביטחוני. אותם אנשים שנושאים בנטל הכלכלי. ובעולם מקביל, בכל שנה, 10,000 תלמידי ישיבות חרדיים מקבלים פטור תורתו אמונתו משירות צבאי. אם יכריח אותנו ללכת לצבא, ניסע כולנו לחוץ לארץ. חי החרדים, מדינת ישראל לא תוכל להתקיים בלי חלוקה הוגנת בנטל. אנחנו צריכים אתכם איתנו מתחת לאלונקה. בואו נמצא את הדרך לעשות את זה.